קורה? מוכרת לי מאיפשהו. זה לא מפתיע אותי. יצאתי אידיוט, אה? בטח אומרים לך את זה המון. לא, אני פשוט בטוחה שאני מוכרת לך. ברצינות? כן. אני אפשר לזוכר מאיפה, תזכיר לי את השם. אני לא חושבת שיש לי אחד. הבנתי. הבנתי, טוב. באתי עשיר מדי, עזבי. לא, לא בגלל זה. אני פשוט לא צריכה אחד. אהה. תראה, יונתן, אני לא בדיוק מי שאתה חושב שאני. איך אתה יודע את השם שלי? אני יודעת עליך הכל. בוא נראה מה עוד את יודעת עליי. בגיל 9 עדיין היה לך מוצץ בכיס. אתה לא יכול באמת לאהוב את סבתא שלך עדיין. אתה לא יכול להריח אפילו עגבניות בגלל שמזכירות לך את הצהרון שפתחת בו את הראש. אין לך מה ללחץ. אתה בטוח כאן. תאכל משהו. תירגע. כך, תאכל. אני באתי לכאן כדי לעזור לך. לעזור לי? במה? תראה, כל בן אדם מגיע בשלב כלשהו בחיים לנקודה קריטית, שבה הוא צריך לבחור בין שני נתיבים. כל החלטה שהוא יעשה תשנה את חייו לנצח. אז אני באתי לכאן כדי לעזור לך לקבל את החלטה בצורה הטובה ביותר. את מצפה שאני אאמין לזה? אני משערת שעוד כמה דקות תאמין. אני יודעת שזה מלחיץ קצת. שטויות, יאללה. שטויות? המקום הזה נראה לך מוכר? כן. המקום הזה הוא מעין לימבו. זה המקום הכי נוח לך, הכי מוכר לך. לכן הבאתי אותך לכאן. את הבאת אותי לכאן? אתה זוכר איך באת לכאן? כן, הייתי ב... רגע, רגע, רגע. לאן את חותרת? את רוצה להגיד לי שאת... הגורל שלי או משהו כזה? תראה, אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה. זאתי שהייתי אצלה אתמול יקרא לזה ייעוד. שלשום הייתי באוסטריה, זה אצל אחד, הוא קרא לזה נשמה. תקרא לזה איך שאתה רוצה, אתה צודק. נשמע לי כמו בולשיט. אין לי מושג מה את רוצה ממני. לא נורמלית. זה לתרופות פסיכיאטריות. שיגעת. הרגע, הייתי פה. אמרתי לך, אתה לא יוצא מכאן עד שאתה לא מקבל החלטה. איזה החלטה את רוצה שאני אקבל? אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדברת. מרגע שאתה הגעת לכאן כבר הייתה לך מחשבה בראש. אני לא רוצה להיכנס לזה. אם אתה לא תיכנס לזה, אתה לא תוכל לצאת מזה. מה את רוצה שאני אעשה? אתה חושב שזה כל כך קל? אתה חושב שלא ניסיתי? אתה לא ניסית אף פעם באמת. איך את יודעת מה ניסיתי ומה לא ניסיתי? אולי את כן יודעת. אני באמת יודעת. יונתן, הבעיית שתייה שלך פגעה בכל כך הרבה אנשים. זו בעיה. אם אתה נהיה, את יודעת את זה, לא? יונתן, אתה אלכוהוליסט. נשמע בדיוק כמוה. כמו מי, כמו יעל. עוד בן אדם שאהב אותך ורק רצה לעזור לך, ואתה פגעת בה, התייחסת אליה כמו בהמה. לא מתכוון שזה יצא כזה. זה לא אתה באמת. זה לא יונתן שרוצה לשרוף את כל החברים שלו, שפוגע בכל האנשים שאוהבים אותו, שהולך מכות פעם בחודש. זה לא אתה באמת. זה מי שאני. לא, זה לא. אתה לא נולדת עם בקבוק של האלכוהול ביד. אתה מחליט מי אתה רוצה להיות. בולשיט. מאוחר מדי. לא מאוחר מדי. עכשיו זאת בדיוק הנקודה. אתה יכול להחליט, או שאתה ממשיך עם ההתמכרות שלך, ואתה ממשיך לפגוע בכל האנשים שאוהבים אותך, ואתה נשאר לבד בסופו של דבר. או שאתה מבין שאתה צריך עזרה, ואתה מסדר את החיים שלך. זהו. זה מה שיפתור את הבעיות לנצח. תשמע, אני לא רואה את העתיד, אבל זאת בהחלט התחלה טובה. תראה, אני יכולה לתת לך את המפתחות לרכב, ואני לא יכולה גם להסיע אותו במקומך. למה לי לעשות את זה אם אני לא יודע איך זה ייגמר? כי סוף פתוח, עדיף מאשר סוף ידוע בראש. טוב, מה את חושבת? שאני יכול להחליט על זה בדקה? מה, זה כל כך פשוט? קח את הזמן. מתי פעם אחרונה נעלו אותך באיזה חדר
ואמרו לך שאתה צריך לחשוב על הדברים. תח את הזמן, נו. אין לי משהו אחר לעשות היום בלב אחי. אני יכול איזה מישהו לחטוף אותו. תעשה לי טובה, תשמור את הציניות שלך בשביל מישהו מוחשי, בסדר? אוקיי, אוקיי. טוב, זה היה יותר מהר ממה שחשבתי. התפקיד שלי פה נגמר. מה? אבל... Johnny Walker Red, send the poison rain down the drain to put bad thoughts in my head.